ערב טוב לכולם, תודה שבאתם, תודה שבאתם לכבד אותנו. אני רוצה דבר ראשון לברך את סלי שחיתנה את הבת שלה, אז היא לא נמצאת כאן, ולהגיד תודה מאוד גדולה לכל הצוות של סטודיו יוטבתה על הרבה הרבה תשומת לב, הרבה הרבה השקעה בעיצוב המבחר. אנחנו לא קוראים לזה יותר אנתולוגיה, אנחנו כבר קוראים לזה מבחר. אז יקיר, בבקשה. ערב טוב. אני באמת מתרגש גם לשוב ולהגיע לפה כמדי שנה, וגם לחגוג יחד את המבחר העשירי שלנו, שבו יש באמת מיטב היצירות שכתבנו יחד בשנה שעברה. וקראנו למבחר מבט, חלון וראי, כמובן מהשיר של לאה גולדברג. ויכול להיות שיש בזה משהו לגלם את כל סוד האומנות, שבאומנות יש גם מבט, גם חלון אל העולם, אבל אותו מבט גם מתהפך ומסתכל לתוך עצמנו. וכשזה קשור לגוף, אתם זוכרים את השורה, גופך למבט, חלון וראי, אנחנו מבינים שזה גם משהו שכרוך במפגש עם מישהו אחר. ובקבוצה שלנו באמת בורחנו במגעים נפלאים. שנה שעברה, חציה הראשון, ניהלנו את זה באמת מחלוני וגם מחלונך דרך הזום. אבל בחצי השני כבר נפגשנו פה בקיבוץ. ואני חושב שהמפגש, גם הראשון וגם השני, העמיק את הקשר שלנו גם אחד עם השני וגם בתוכנו. ויש באמת עולמות באנתולוגיה הזאת. יש את העולם של אליס בארץ הפלאות, את לאה גולדברג, אלכסנדר פן, זוגיות, משאלות, זהות. אלו התכנים שבאמת למדנו ומהם בראנו שוב ושוב את המחילות שלנו בתוכנו והלכנו בעקבות הארנב. אז אני מודה לכל משתתפי הקבוצה, ובאמת בורחנו בעשר שנים, ותודה, תודה לכם. ענת בן יוסף, להיות לא כלום. אנשים צעירים לא חושבים על האין, אולי חושבים על למות. בגיל 20 היא ישבה לראשונה, היא חשבה לראשונה על כך שיום אחד היא לא תהיה. ברחבה המרוצפת, בבסיס הצבאי, בפינתה הקבועה בצל האקליפטוס, קראה בספר החדש. את אוכנו של הספר לא זכרה, כיוון שבערך בעמוד השני הכתה בה לפתע המחשבה, יום אחד אני לא אהיה. כך צולפת, מטביעה, מערערת את כל מה שבטוח וחי ותוסס ומשתוקק, כפי שבטוח וחי ותוסס ומשתוקק כשאת בת 20. אני לא אהיה, אני לא אהיה, והעולם הזה ימשיך בלעדיי. כאילו מעולם לא הייתי, כאילו תמיד היה אין, רק אין. ושום שיר שאכתוב, ושום סיפור שאשיר, ושום ציור שאנגן, ושום אהבה שאשתוקק, ושום ילד שילד לא ישנה את העובדה הזאת. הספר נסגר. הסמנייה נותרה בעמוד השני, עד היום. מעלה אבק על מדף הספרייה. אז התבקשתי לומר מדוע בחרתי את הסיפור הזה. הסיפור שלה היה סיפור מאוד פרטי ואינטימי, אבל יחד איתך ובזמנים שונים מגלים המון אנשים את הפחד שימותו והעולם ימשיך להתקיים בלעדיהם ולא יישאר להם זכר, או כמו שכתבת, כאילו תמיד היה אין, רק אין.
בשל ההבנה האוניברסלית הזאת תחזיר אותי לסיפור שלך שנים רבות מאוד לאחור. הייתי אז תלמידת כיתה ד' או ה', שוחרת סיפורים, דמיונות, ובעיקר מחפשת תשובות לדברים לא מובנים. למדנו אז את סיפורי המקרא. בסיפורים האלה נהוג היה לקרוא לאדם שהיה חלק מקבוצה ולא ידעו את שמו, ולא הייתה לו חשיבות בכלל כאדם פרטי, קראו לו אחדם. ואני לא יכולתי לקבל את העובדה שיום אחד אמות, וגם אני אהיה אחד העם, שלא יזכרו את שמי ומעשיי. ואמרתי לעצמי והבטחתי, זה היה בכיתה ה', שלא אהיה אחד העם. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל בזה נזכרתי כשקראתי את הסיפור שלך. ולשאלה שישאל אותך. הסיפור מסופר בשתי נקודות זמן. האחת בהיותך בת 20 כשהתערער עלייך עולמך. והשנייה היום שכתבת את הסיפור. אותי מעניין לדעת מה עבר עלייך בין שתי נקודות הזמן האלה. האם משהו השתנה בתפיסה הכל כך נחרצת של הקיום שלך? קודם כל תודה, חלי, קראת את זה כל כך יפה, בדיוק כמו שהייתי רוצה שיקראו. אני חושבת שלא, לא השתנתה הגישה והחרדה וההתעסקות בזה, אולי אפילו ההפך, כי התבגרתי, וכי המקצוע שלי כל הזמן מפגיש אותי עם נושאים שמעוררים את המחשבות האלה. ואני חושבת שהשיר הזה הוא בעיקר מה שהעסיק אותו זה, איך את מספרת על כיתה ה', אני הייתי בת 20, זאת אומרת, מי חושב על זה באמת בשלבים האלה? זה כאילו החוויה הזאת שיש איזשהו מסע שהוא קיים אצל כל אחד, אני בטוחה, אבל באמת לחיות עם התחושות האלה, עם המחשבות האלה, זה נורא קשה. אני מאוד שמחה על הערב הזה ועל ההזדמנות הזאת, ובת עמי בחרה בשבילי את נושאת הקריאה, את פני. אמרתי לה שבקבוצה הזאת כולם היו בניי, וקשה לי לבחור בין ניצה לאופרה לרחל ולבת שלי ולזה, צפוף לי. אז היא אמרה, טוב, אז אני אבחר לך. את תקראי פני. והיא השאירה לי לבחור מה אני קוראת. אז פני, יקרתי, אני שמחה לקרוא סיפור שכתבת ולקרוא אותו בפני הקהל. למה? אני שואלת ועונה. כי את אדם יוצר, והפעם בכתיבה. ואדם כותב, מה שהוא יכתוב, הוא תמיד כותב את עצמו. המילים, המשפטים, ובעיקר הנושאים, הם תמיד את. וכשאת כותבת, מציירת, תופרת, מעצבת, היצירה היא תמיד את. כשאת בשם לאורה כותבת מכתב אהבה לפטרארקה, אז את לאורה. זאת האירופאיות שלך, ואת כלאורה פונה לפטרארקה, כאילו ידידך האישי. הוא המשורר האיטלקי הנודע, שחי לפני 700 שנה, משכיל, הוגה דעות, פילוסוף, אך לתהילת עולם הוא זכה בשירי. מחזור שירי האהבה שהמציחו את אהבתו המופלאה ללאורה. אותה פגש באביניון. איזה עיר יפה. בהיותו אלם, אביניון, יופייה של הנערה נראה בעיניו שמימי. מבטה הכניע אותו לנצח. 300 שירים הוא כתב. סונטות לדונה לאורה בימי חייה. הוא הוסיף על כך עוד 90 אחרי שהיא מתה.
במגיפת הדבר השחור. את כל זה אני אמרתי בכוונה לפני שקראתי, כי לא כל אחד צמוד האנציקלופדיה כל הזמן. אז הנה שלוש סיבות למה התרגשתי ממה שכתבת. אחת. לפני 10 שנים יצרנו יחד ערב למשוררת שאהובה על שתינו, לאה גולדברג. כמה שהיא אהבה את הסונטות של פטרארקה. מילות אהבה לזו שפגש בה רק פעם אחת ואחרונה. ולאה גולדברג, שמילותיה הם שם החוברת שאנחנו אוחזים, שיקיר דיבר על זה קודם, הכירה טוב טוב מה זה אהבה מאכזבת. סיבה שנייה, כי לך ולי היה שותף אמיץ מאוד באהבת הקלאסיקה האירופאית. וסיבה שלישית, בשנת הקורונה הארורה הסתכלנו אחורה באימה על מגפות נוראיות שעברו מזמן, ואת הפכת את כיוון המשקפיים. לאורה משם, לאורה שמתה במגפת הדבר השחור, מדמיינת איך תראה מגפה בעתיד. והנה, דמיונה לאסוננו התממש כאן ועכשיו. אז תודה על זווית הראייה המיוחדת שלך, ותודה שגייסת את לאורה הנאהבת כדי להגיד משהו על מה שעבר עלינו. ועכשיו נקרא עמוד 6. נכתב לפטרארקה. אתם כבר מבינים שלאורה כתבה אותו. הבטחתי לעצמי שאכתוב לך מפני שמצבי הבריאותי לא יאפשר לי להחזיק ציפורן. אני נמצאת כאן בעיר אביניון, בכנסיית סנט קלר, מקום המפגש שלנו לפני 21 שנים. עיניך גילו אותי. הייתי אז בת 17, אחרי נישואים של שנתיים. זה היה בשבוע של חג הפסחא. למרות שלא העזתי להביט בך, הרגשתי את מבטך החודר. היום אני חוששת שסופי קרב. העיר היפה הזאת גוססת, כמו כל אירופה. מגפת המוות השחור מתפשטת על אוכלוסייתה ונוגעת במשפחתי. מרבית הרופאים ברחו ועזבו חולים רבים לנפשם וגורלם. שוב צדים את היהודים המסכנים וטופלים עליהם את האשמה על הנגע הזה. למזלם, עומד לצידם האפיפיור הטוב שלנו. איכן הימים מחוסרי הדאגה, הטיולים המשפחתיים על הגשר, נשפי הריקודים והמסכות? עברת לידי ברחוב יותר מפעם אחת. איכן כל אלו? פרנצ'סקו ידידי, האם תרשה לי לקרוא לך כך אחרי שנים רבות של היכרות? כן. קראתי את הקנצוני שלך, ולא דילגתי על אף אחת מהסונטות שכתבת לכבודי. התרגשתי מאהבתך העזה אליי. אין לי ספק שאהבתך כנה ועמוקה, למרות שנשארה אפלטונית. כאישה נשואה נאמנה לבעלה וכאם לילדים, לא הייתה לי ברירה אלא להתעלם. אני יודעת שהפכת להיות איש חשוב, מפורסם, הכתובים שלך הגיעו אליי בחשאי. צר לי שלא הצלחת לגשר בין חיי הרגש ואמונתך, ובגללי ויתרת על הכהונה. סיפרו לי שהחבר הטוב שלך, ג'ובאני בוקאצ'ו, כתב ספר על נשים מפורסמות. 166 נשים בו בזמן שאתה כתבת תמיד על אותה אחת. זאת מחמאה. הייתי סקרנית לקרוא גם אותו, אבל אני חוששת שלא אספיק. אספר לך אנקדוטה קטנה אך משמעותית. מגיד העתידות של עירנו בא לבקר בביתי לפני מספר ימים. הוא חזה סיפור אהבה מופלא בין פרנצ'סקו ללאורה. אי שם, בעוד 672 שנים, על רקע מגפה עולמית אחרת, האיש הוסיף ואמר שיקראו למגפה עתידית קורונה. ופירושה כתר, כפי שאתה בוודאי יודע. איזה צירוף מקרים?
תמימותי גורמת לך בוודאי לחייך, נכון או לא נכון? זה עדיין רחוק מאיתנו. כעת אני לוהטת מחום ואינני מסוגלת לראות את אור היום. המשרתים שעדיין לא חלו במחלה עורמים מדורות אש בכל מקום אפשרי. ובכל זאת, אני יודעת שהמוות קרב. האם יישאר מישהו להיזכר בנו? לפני שאסיים את מכתבי, הייתי רוצה שתדע שתמיד היית נוכח בחיי. אתה איש בעל מידות וצנוע. אני מאחלת לך למצוא את הדרך אל האמונה השלמה. ברוכים היום, החודש, השנה, אשר ראיתיך לראשונה. לאורה. ניצה גולדמן, בני מחייך בשנתו. בהשראת מצויים בתוכי כל חלומות העולם של פרננדו פסואה. בני מחייך בשנתו. על מה חולם תינוק בן יומיים? האחות מסבירה, זה רפלקס, אטומה שכמותה. זה הרגע שבו שר החלומות נגע בשרביתו ונטע בו את כל חלומות העולם. מעכשיו הם התהוללו במוחו הקטן. כל חייו יאבקו זה בזה על זכותם להיחלם על ידו. אז קודם להגיד שאהבתי את כל הקטעים והיה קשה לי לבחור, ובגמר בת עמי עזרה לי. אני תקצה את הכי קצה. וזה שיר שאני לקחתי אותו משני פירושים, לשני פירושים. אחד, החלום כמילה, מילה כפשוטה, והתחברתי למקום הזה מזה שאני עצמי זוכרת חלומות ואוהבת לחלום. זה לוקח אותי למראות וצבעים ואנשים וגעגועים, וכשאני מתעוררת מחלום הוא מהדהד בי, ואני נותנת לו את המקום הזה. אבל גם בפירוש האחר של חלום כחזון, כרצון, כהגשמה, וזה משהו שאני מתחברת עליו, הוא מאוד חזק ממני. כל חיי, מגיל קטן, חלמתי ושמתי רשימת חלומות, והלכתי אליהם עם מלוא עוצמה, וחזרתי לרשימה, וסימנתי לי ככה מקומות שאותם הגשמתי. וכאלה שגם אפשר לוותר ולהוריד מהרשימה ולאסוף אחרים. אני נורא מתחברת למקום הזה של הילד גם, כי זה משהו שבשיח שלי עם עומר ועמית הוא מאוד חזק, של לא לפחד לחלום, להעיז, ללכת, ככה הכי גדול. אז מאוד התחברתי לזה, ולשלוש שורות האחרונות, שבעיניי הן מאוד מאוד חזקות, ומכאן אני גם מגיעה עם השאלה אלייך. אני אקריא אותם, כי הייתי קצרה, בתמי. מעכשיו הם התהוללו במוחו הקטן. כל חייו יאבקו זה בזה, על זכותם להיחלם על ידו. שלוש שורות מאוד, ככה, מעט מילים, מאוד מדויקות, שבעיניי מביאות עולם שלם, מסע חיים. והייתי רוצה לשאול אותך, שאני קראתי את זה, זה היה ככה מאוד חזק, זה בבם. ואם זה מה שהרגשת שאת קראת את זה אחרי שכתבת, המיקוד והדיוק מביא עוצמה מאוד גדולה. טוב, אני פוחדת להגיד את מה שאני אגיד, כי אני יודעת שיגידו לי בבית שאני פולניה. אבל אני מוכרחה להתחיל אני מוכרחה להתחיל במחווה לך. לא כולם, הייתה הרוב פה, אולי בודדים, שמעו אותך כשסיפרת לנו במועדון הקשישים על החלומות והאופן שבו חלמת והגשמת, וכשדיברת על זה עכשיו, אז ממש חשבתי שזה נכון,
מי שישמע את כל הסיפור שלך יתרשם מזה מאוד. אני אגיד שני דברים. אחד, אני אענה על השאלה שלך. קודם כל, אותי ריגשו נורא השורות של פסוע. מצויים בתוכי כל חלומות העולם, ואז זה נדלק לי, בשורה הזו. כאילו, יש איזה פוטנציאל של חלומות ומשהו בזה יצא. זה, זאת אומרת, זכות היוצרי משלו, לא שלי. אני רק הושפעתי מזה. והשיר, והדבר השני, כשהתחלתי לכתוב לפי השורה הזו, היה ברור לי, אז הזכרתי בסיטואציה אמיתית בבית החולים. זאת אומרת, ממש זכרתי את הדבר הזה, שאני אומרת, הוא מחייך, הוא יכול לומר לי, זה רק רפלקס. אז הייתה ממש סיטואציה של 50 שנה אחורה. תודה רבה. סליחות של לאה גולדברג. באת אליי את עיניי לבכוח, וגופך למבט בחלון וראי. באת כלילה הבא אל האור, להראות לו בחושך את כל הדברים. באת אישה של יום, אוהבת אור, אוהבת לראות את הגלוי על כל פרטיו, לשמוע את קולות העולם הער, ציוצי ציפורים, צהלות ילדים, נקישות וטרטורים של כלי עבודה, המולת החיים. אבל קורה שהלילה קורה לי, ואני יוצאת אליו נעטפת בחשיכה, נושמת עמוק את ריח היסמין שמתגבר בלילה, מקשיבה למנגינת השקט. טוב לטייל בלילות ירח מלא. האור הכסוף מבליט עצמים שנעלמים מהעין באור השמש העז, וצללי אור הירח מתעתעים ומשקרים את החושים. בלילות ללא ירח המבט פונה מעלה. כשאני שוכבת על הגב, במקום בו אין אורות רקע, נפרס מעליי שטיח הכוכבים.
זוהרים ומנצנצים מתוך תאום האפלה. יש כוכבים שלמדתי לקרוא להם בשם, מתי מעט, ואני מחפשת אותם, בתהום המתגבהת ומתכמרת מעליי. לפעמים יש כוכבים נופלים, ויש שחוצה את השמיים לוויין או מטוס. אז הדממה סביבי רוטטת, והלב רוטט איתה. אבל עדיין אני אישה של יום. אי אפשר לחיות במצב קבוע של התבשמות, של סוטול, ואני זקוקה לפיקחון, של האור, הריחות והקולות, הרחק מהתהום. אני, בכל השירים שלך הרגשתי שיש תמיד הצגה של שני הצדדים של המטבע, של איזושהי מורכבות. אם זה יום, אז יש גם לילה, אם זה חיים, אז מוות, סתיו, שזה מעבר מקיץ לחורף, יש זריחה, יש, כל זמן יש איזושהי תנועה או איזושהי מורכבות, ואם את מתארת אירוע שמח, אז את גם טורחת לציין שהיה גם איזשהו עצב, נוף יפה, אז היה גם אלמנט של מוות, כל הזמן יש התייחסות למורכבות שבחיים. ואפילו לפעמים יש ממש, בחלק מהשירים וגם כאן, אפשר לראות שיש אפילו איזושהי סתירה עד כמה שזה מורכב בפנים, שאת אומרת, מצד אחד אי אפשר לחיות במצב קבוע של התבשמות, של סוטול, שזה בעצם תחושה שיש לך בלילה, והאור מביא את הפיקחון, ומצד שני, את אומרת שהפיקחון הוא באור, בריחות ובקולות, הרחק מהתהום. זאת אומרת, הלילה הוא גם סוטול והתבשמות וגם תהום. ומצאתי את זה בכל השירים שלך, ותהיתי אם באמת פה מקור ההשראה שלך. זאת אומרת, כשאת מרגישה את התנועה, את המורכבות, בעצם את מרגישה את הצורך לבטא את זה בשיר, ומשם גם נובעות המילים מהבטן, או שכשאת באה לכתוב שיר, יש לך איזשהו צורך שחלטני, איזושהי נאמנות להראות את כל המורכבות, ולא רק לצייר משהו יפה, אלא חשוב לך לכתוב מהראש, זאת אומרת, איזושהי נאמנות לאיזושהי אמת, שהיא מורכבת. הלכתי קצת דרך האלימינציה. בשיר הזה, אני הרגשתי שאני מתחברת אליו מהמקום הזה שאני חונכתי, ובכלל הדור שלי מאוד מופגז, ואפילו ברמת הספרות, כן, בספרים של איך בחיי היום-יום ללכוד, כמו שאת אומרת, את כל הפרטים, כן, את מציינת פה על טרטורים של כלי עבודה ועל צהלת ילדים, זאת אומרת, איך לקום מוקדם בבוקר ולהספיק ולעשות הכל ולראות הכל ולתעד הכל ולעבוד ולטייל, יש המון המון, המון צבעוניות ביום. ומצד שני, יש גם את הטרנד הזה שיש היום, של גם כל הספרות הזאת שעוסקת במדיטציה, והתכנסות, והתנתקות, והתרחקות, וגם פה בעצם יש איזושהי אמת, כי במשך היום, נכון, את אומרת, החיים הם שם, הם בשעות היום. אבל שם אתה כל הזמן בקליטה ותגובה. בלילה אתה עם עצמך, והאמת הזאת היא בעצם האמת שנובעת ממך, כי אתה לבד. הכל אפילו חצי מהדמיון, כי בחושך אתה רואה את מה שאתה חושב. אין שם כלום. אז מהמקום הזה של לחיות מצד אחד לצד החינוך הזה לעשייה ולהיות ולהספיק, ומצד שני, אם אתה רוצה לראות את האמת, שהיא בעצם האמת שלך, אין דבר כזה אמת. אז אתה צריך להתנתק, להתרחק, להתכנס. שוב פעם, המורכבות הזאת של החיים, של מה זאת אמת בעצם, מה אמיתי. אז מהמקום הזה מאוד התחברתי לשיר. תודה, מיכל. ריגשת אותי. אני לא יודעת להגיד אם אני שחלטנית או לא. אני חושבת כשאני לפחות עוסקת באיזשהו תחום של יצירה, אם זה תבשיל במטבח או קרמיקה או שירה,
אני תמיד עושה את זה מתוך תחושה מדיטטיבית כמעט. זה לא שאני יושבת ואומרת, מה יכול לצאת טוב? לא. אני באמת, אני לא יודעת אם אפשר להגיד מהבטן, אבל אני מתוך איזשהו מצב חצי מדיטטיבי כזה. ככה אני אוהבת לעבוד. תודה רבה. אני לא, אף פעם לא מבשלת עם ספר בישול למשל. זה לא... ולא אופן. תודה רבה. בבקשה להעביר למרב אליאס, שתקרא את אופרה בעמוד 20. מתוך זיכרונות מאיר זרה. המורה לפסנתר מרגוט אופנהיימר. במסגרת החתירה לשגרה החליט אבא שעליי לחזור ללמוד פסנתר. פסנתר לא היה לנו בדירה, אבל אצל הפלמונים שגרו באותו רחוב והיחסים איתם היו מצוינים, היה פסנתר. אמנם לא מכוון להחריד, אבל מנגן. לדעת אבא זה הספיק. הוא סירב לחלוטין להבין שלהתאמן על פסנתר גרוע בבית זר ולהרגיש נינוחה ומשוחררת היה כמעט בלתי אפשרי. בתחילה לא נמצא מורה ופיללתי בליבי שגם לא יימצא. לצערי ולשמחתו של אבא נמצא מורה, או ליתר דיוק נמצאה. שמה היה מרגוט אופנהיימר. את הכניסה הראשונה לדירתה ניתן לתאר כסוג של גרסה מתרימה לחדר בריחה. חדר המגורים שלה היה לא גדול, ואת מרבית שטחו תפס פסנתר כנף שחור. החדר היה צפוף ודחוס עד כדי מחנק, ודמה יותר למחסן רהיטים עתיקים מאשר לחדר מגורים רגיל. הם איימו להטביע אותך, או לפחות להעלים אותך, או להעביר אותך אחורה בזמן, למרכז אירופה, לווינה, ממנה הגיע מרגוט. על מנת להגיע לפסנתר ולהתיישב על הכיסא המגולף, היה צריך לפלס דרך, להזיז רהיטים ולהידחק בין כמה אחרים. מבצע של ממש. הגעתי לשיעור הראשון עם כמה ספרי תווים שהבאתי מן הארץ. הספרים היו מאוגדים בתיק קרטון קרוע ומסמורטט. לפי מבט עיניה של המורה מרגוט, הבנתי מיד שעוד לפני שהנגן אפילו תיבה אחת, אצטרך לתת דין וחשבון על הביזיון הזה, היחס המזלזל בתווים. בשיעורים הראשונים אצלה הייתי זקוקה כל פעם לזמן על מנת להתרגל מחדש אל החדר, אל החשיכה, אל הצפיפות המעיקה ואל הרהיטים המוזרים בעיניי הפרובינציאליות. נזכרתי בגעגועים בחדר הפסנתר בבית מורתי בארץ, לאה זיו אב. אכן, גם שם היה פסנתר כנף שחור, אך זה כמעט כל מה שהיה בחדר. אולי היו שם עוד שניים או שלושה כיסאות ומדף ספרים לא גדול, אך בעיקר הייתה שם דלת זכוכית כפולה שפנתה אל הים, והדירה כולה הייתה מוארת ויפה. מעניין איך כל פעם זה הופיע אצלי מחדש באותה שנה בלונדון. הקשר בין רושם ממקום מסוים לבין כמות האור שהייתה בו. חדר הפסנתר בדירה של המורה מרגוט היה חשוך באופן קבוע, מנוטרל מקשר כלשהו למהלך היממה. יום עכשיו, או אולי לילה. היכל המוזיקה שלה התנהל באדישות מוחלטת לעניין זה. על פי הנוהג האנגלי המשונה, גם כאן היו החלונות תמיד סגורים ומאופלים בבילונות כהים וכבדים. לי, הילדה מארץ השמש, היה קשה מאוד עם זה, בלתי אפשרי. אבל בתור הילדה הממושמעת מאוד של אבא, השלמתי עם העניין. גם עם האימונים על הפסנתר של הפלמונים, וגם עם החלל הגותי להחריד, המאיים והמשתק של חדר הפסנתר של המורה מרגוט. מה ניגנתי שם אני לא ממש זוכרת. בטח קטעים כלילים של שנות פסנתר ראשונות. אולי אנה מגדלנה, בח, מוצרט, סקרלטי. קטעים לילדים של שומן ועוד. את אמא שכנעתי ללוות אותי לאימונים על הפסנתר של משפחת פלמון, והיא נעתרה בקלות. דיטה פלמון הייתה אישה מקסימה, ובשעות הפסנתר המייאשות שלי התחזק בין השתיים הקשר שנמשך גם בארץ עד סוף ימיהן. בהדרגה התגלתה מרגוט כאישה נעימה וכמורה תומכת ומעודדת. לדירתה לא התרגלתי עד חזרתנו ארצה, אבל אותה למדתי לחבב.
ערב שובנו כתבה לי בספר הזיכרונות שלי, Art though troubled, music shall come thee. עד היום זה מצליח לי. מתוך זיכרונות מיר זרה. בחרתי את הקטע הזה, אופרה, כי מצאתי את עצמי נזכרת בתקופות אחרות, במצבים אחרים מגילאים יותר צעירים, של מתח כזה בין מורה, תלמיד, סיטואציות כאלה, וזה ריגש אותי לחזור אחורה ככה, ורציתי לשאול אותך, האם מוזיקה היא עדיין חלק מהחיים שלך? מוזיקה היא עדיין חלק מהחיים שלי. החיים שלי קצת השתבשו בשנים האחרונות, משפיע גם על המוזיקה, אבל זה עדיין שם בוודאי. חוץ מהיכולת לבצע, אני לא... ביצוע אף פעם לא היה מדהים, אבל זה היה תמיד בתחומי היכולת שלי, ואת זה אני איבדתי בשנה האחרונה. זה גורם לי עוגמת נפש בלתי רגילה. אבל אני לא מוכנת על עצמי, החיים זזים הלאה. דווקא המוזיקה בקטע הזה היא משנית לגמרי, כי הסיפור הוא חלק מכל המסכת הגדולה של החיים במקום זר, והזרות היא משהו, לא סתם קראתי לאסופה הזאת כולה זיכרונות מעיר זרה, כי הזרות היא חזקה יותר מהכל, והנגינה אולי היה איזה סביב של איזה קטע קטן של ניחומים שלא תמיד עבדו בשבילי, אבל הם היו שם. את המשפט הזה, שהיא כתבה באנגלית ארכאית כזאת קצת, Art Thou Troubled, Music Shall Come Thee, זה דווקא כן עבד. גם כשזה עדיין עובד, גם כשאני כבר לא מנגנת, כי זה עוד ישנו. הזיכרון הקשה, זה הזיכרון של הכדרות. יכול להיות שזו הגזמה מטורפת שלי, יכול להיות. ושיש גם מי שיכול לזכור אנגליה פורחת וזוהרת ומלבלבת. הזיכרון הכי חזק שלי זה הזיכרון של הכדרות, של לקום מאוחר לבוקר שהוא עדיין חשוך, יום הולך ומתקצר. זאת החוויה המרכזית שלי, והיא הייתה, המוזיקה הייתה אולי האפשרות היחידה קצת להשתחרר מזה. תודה רבה, אופרה. ואנחנו כולנו מחכים לספר שעומד לצאת לאור בקרוב. מה שאני רוצה להגיד זה ככה, זה די נפל עליה קצת בהפתעה. עידית נסעה ליום הולדת שנתיים של הנכד שלה. למרות כוונותיה הטובות היא לא יכולה להיות כאן. אני בחרתי שיר שיש לו נגיעה אליי, ואני ארחיב אחר כך במילים ספורות, לא הרבה. להיות אף אחת, מחווה לאימא. בשלולית ליד הצריף משתקפת דמות שאותה אני לא מזהה. טלטלים גזוזים וראש מגולח, פנים נטולות מסגרת, דמות רזה ושקופה. לגופי קטונת פסים, וכשאני מרימה מבטי, מסביבי מאות כמותי. נשים נטולות ייחוד, מסתובבות בחצר בין גדרות, עיניהן ריקות והן שותקות, מרוחקות. היכן אני? יום יבוא ואמצא את עצמי, זה יהיה מחוץ לגדרות, אני יודעת לחכות. עכשיו, השיר הזה מדבר אליי, כי הוא כמובן מדבר על אושוויץ והסיפור המשפחתי של, לא של הוריי, אבל של הדודות שלי. וההורים של עידית הם גם מהעיר של הוריי, זה יהדות הונגריה שהגיעה לשם. שאלתי את עידית, לא הבנתי את שתי השורות האחרונות, לא שלא הבנתי, אלא רציתי לברר איך הן מגיעות לשיר. ואז היא סיפרה לי את הסיפור. אימא שלה הייתה באושוויץ. עמדה כמובן באפל, במסדר עם כל הנשים, פתאום הייתה שקיעה. היא הסתכלה על השקיעה והיא אמרה, אני עוד אצא אל מחוץ לגדר ואני אראה את השקיעה הזאת.
ואלה שתי השורות האחרונות שמדברות על ה... על התקווה ועל מה שהיה. זהו, זה מה שיש לי להגיד. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר חלום פתוחים לרווחה אל תכלת דממה גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר כל כך קל לשאת שתיקתכם ימים לבנים וריקים את עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז הלוח שעון את מרוץ הדקים ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול ומחר לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתק הקצב הרך מתפייס, מוותר ונרגע כתינוק מזמר שיר ארסו טרם סגור את עיניו את האם הלאה פסקה מזמר נרדמה ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה שלוות דידות גדולה על מרחב הנהר ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתג הקצב הרך מתבייס מוותר ונרגע כתינוק זמר שיר הרסות דרם סגור את עיניו את האם הלאה פסקה מזמר נרדמה ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. תודה רבה. חלומות. ביריד החלומות לא היה לי מה למכור. מי רצה לקנות חלומות בלהה? אז נשארתי איתם, עם הפולשים הוותיקים ללילותיי, עם המעלית שלא מצליחה לעצור, עם המכונית שמאבדת את הבלמים, עם עצמי באמצע הרחוב סואן, מנסה ללא הצלחה לחסות את מערומיי. אמת, בשנים האחרונות הם כבר ממעטים להגיע, ואני לא בעלת חלומות. ליבי וראשי בשמחת הממשי, בהודיה על היש, על היכולת לחוש, להתרגש, לגעת, ועל המודעות לטעון תיקון.
והכל בהקיץ. אני מאוד התחברתי, קודם כל באמת בנושא שככה כבר דובר פה במהלך הערב הזה הרבה, על המקום הזה של החלומות, שככה באמת בלילה, בשעות האלה של ככה לפני השינה, הרבה פעמים כל המחשבות והעומסים והדברים ככה שמעסיקים ומכבידים במהלך היום, פתאום ככה מגיעים, לפעמים באמת מפריעים ככה ומתעוררים בגללם ככה וככה זוכרים אותם גם למחרת בבוקר, זה משהו ככה שמאוד משפיע. אז גם על הדבר הזה שככה אני מתחברת ומוצאת אותו גם קורה לי הרבה פעמים, וגם על החלק השני ככה שדיברת על המקום הזה של המציאות, שאת לומדת יותר ככה גם פתאום להודות על היש ולהסתכל על הדברים הטובים שקיימים, על הדברים הנפלאים שמסביב. וככה מאוד עניין אותי ככה באמת שני החלקים האלה שהם בעצם קצת שונים, יש את החלומות בלילה ואחר כך את מדברת על המציאות, ועניין אותי השורה האחרונה שאת כותבת, את אומרת שמה שבעצם הכל בהקיץ, שהשורה האחרונה היא בעצם מחברת אולי בין החלק שכותבים, שאת אומרת על החלומות בלילה ועל המציאות, אבל גם היא בעצם אולי בהקיץ, שאולי היא לא ממש מציאותית לגמרי, אלא גם בתוכה יש ככה משהו מהחלום הזה. אז עניין אותי גם השורה הזאת, ובכלל ככה השיר מאוד מאוד ריגש אותי. תודה. כל אחד בעצם קורא שיר וקורא בו או מרגיש בו מה שהוא רוצה או מה שהוא מרגיש. בסך הכל מהותו של השיר הזה מבחינתי היא שינוי, היא מעבר בין פאזות, בין חוזקות לבין הקלות, לבין חלומות בלהה, לבין מציאות והקיץ שיש בו דברים אחרים, ובין פאזה אחת לפאזה שנייה שבה מתאפשרת על ידי דבר שהוא בעצם מאוד מבורך, והוא התבגרות, התקדמות בשנים, אני לא רוצה להגיד את המילה הזדקנות, וזהו. כשתמי התקשרה אליי, אז היא כבר כמה פעמים ביקשה ממני, ותמיד שמחתי לקרוא, וגם אמרו לי שקראתי טוב, שזה נחמד. אבל אותך יוחי אני לא מכיר. בשנים עברו קראתי משוררות או כותבות שיש לנו איזשהו שיח. אני ואת מעולם לא החלפנו ולו משפט אחד. זה לא ביקורת, בטח לא כלפייך, מקסימום כלפיי. ובכל זאת, בגלל, היה לי קצת חשש ואז דפדפתי ומיד ידעתי מה אני קורא. אני בחור מתלבט ביום יום, אבל כאן לא הייתה התלבטות. אז אני אקרא. יוחי פרלמן. כיסופים. קורה שהכיסופים משתלטים עליי. שפת אמי עוטפת אותי ודמעותיי. אהי דשמה ממתנגן בי ועיני אבי קוראות לי. אני שב על הפרדסים ולריח העדרים, לים ולאבשת הגלים. אני מתגעגעת לבית בו נרות שבת הנציחו קדושה, כסת תחרה שנראתה לי אז גלותית, הוסיף הנופך חג ואהבה. קורה שהכיסופים משתלטים עליי, עיני אבי קוראות לי. אני בחרתי, היה ברור לי שאני בוחר את זה, כי כיסופים זה מילה שמאוד מדברת אליי. אני גם מקווה שאת תעזרי לפתור איזו התלבטות שיש לי בעניין. מה זה כיסופים? אז כיסופים ככה מה שעלה לי מיד, ולכן בחרתי את השיר, יש לנו במקרא, זו מילה מאוד נדירה, נחשפה וגם קלטה נפשי,
הלוך והלכת כי נחשוף נחשפת, אולי 5 פעמים במקרא אם אני לא טועה, כמעט לא מופיע אחר כך, ביום יום שלנו, לא מילה שרובנו משתמשים, אנחנו אומרים געגועים, חלקנו אולי משאילים מהלועזי, נוסטלגיה, רגש נוסטלגי, שזה בכלל יוונית, נוסטוס ואלגוס ועצב ולחזור. אז הייתי רוצה שתסבירי לי, אבל בקצרה, כי אלה ההוראות של בת עמי, אני מתלבט בזה כבר שנים, אז תפתרי לי הרבה שנים ככה בקצרה. מה זה כיסוף? זה געגוע? זה נוסטלגיה? רגע, אני אביא לך את זה כדי שתעני, אני כבר שמעתי את התשובה, אבל לא, אולי לא כולה. כיסופים זה הרגע. כיסופים זה הרגע. כן. אוקיי, תודה. מה זה הרגע? איפה אותי? אני מרשה לו את הכל. הרגע, געגוע, בעיקר. כן, בעיקר געגוע. מופתע? מצוין. היא לא יכולה, תקשיב. אי אפשר לדעת מה... שהיא פה מתפרצת ובכי מכל ה... וואו. סליחה, אני צריכה להתאפס על עצמי קצת. זה היה מאוד... זה היה אתגר גדול, אבל עינב הרימה את הכפפה הזאת בשמחה רבה, אז... נכון, כי הייתי קצת בלם שככה פתאום קראתי ורציתי לראות סתם מה הוא כותב, מה מעניין אותו, ופתאום גיליתי ש... אופס, גם אני נמצאת פה. זה היה קצת הלם, אז... את ואני, הנה עוד מעט, שנינו גוף אחד. את ידך שלך נתת בי לעד. איך היינו עד עכשיו? כל אחד חצי, או שזו חלוקה שרירותית מדי? שנינו שוערים מתרוצצים במרחב. פעם אני שליש, ואת רבע בסך החלקים. אפלה ופלה, מסתכם בדיוק באחד. מוחלט כזה, גברי? הרי אצלך כלום לא מסתכם באחד. תמיד חצי, או 3/4, או בלפעמים גם 1/4. אני ואת, כל אחד עם מטלטליו שלו. דרך משותפת עם מזוודה אחת. כאשר אני מועד, את תומכת. והמשקל שלי ממש לא פשוט. וכשאת מתעייפת, אני מחבק אליי חזק ועוטף ברכות שלמדתי ממך. את ואני זה אחד. אחד שהוא כל העולם. תספרי לנו מה... אז עידן, האהבה שלך כלפיי תמיד הייתה כזאת לא גלויה, לא באמירות ולא במוחצנות. אתה איש כל כך צנוע, אמיתי, רגיש, וזה אף פעם לא במוחצנות כמוני, בדרמה וברגש ובעוצמות. ולא חשבתי ש... ככה אתה מרגיש כלפיי. כל פעם רציתי שתצעק לעולם, אני אוהב אותך. ולא עשית את זה, ולא... זה היה הכי יפה פתאום לקרוא, שבעצם ככה אתה מרגיש כלפיי. אז לא יכולתי לוותר על הדבר הזה ולצעוק את זה. השאלה שלי אליך, זה כשכתבת את זה, אז מה זה היה בשבילך? איך אתה חווית את זה? אז קודם כל תודה. האמת שהמשפט של הפתיחה זה משפט עם השיר של מתי כספי, אם אני זוכר נכון. אני לא זוכר מי כתב, אבל... מאוד מנור. ובעצם בחתונה שלנו, אמא של עינב כמנהגה בכל חתונה של המשפחה, היא קוראת קטע, מברכת, אנחנו צריכים את כל החתונה, כולם יושבים ומאזינים, הזוג יושב מולה וכל ה-200 או 300 או כמה אורחים שיש, יושבים ומקשיבים לו ברכה, וככה התחיל את זה. ומשם זה באמת, זה היה משפט הפתיחה.
ואחרי זה לא יודע, כמו, אני חושב שבכלל, כרוב הכתיבה שלי, זו כתיבה שיוצאת די מהבטן בלי הרבה... זאת אומרת, הרבה פעמים חושבים שצריך איזו השראה או משהו, ולפעמים לוקח לי כמה רגעים שאני יושב וחושב, ואז ברגע שיש איזשהו כיוון, אז זה פשוט נשפח. גם מי שיקרא את הכתב שלי יכול לראות שזה ברדק נוראי, אני חייב, טוב שזה מודפס פה. וכן, אני חושב שאהבה זה... כמו הרבה דברים, יש הרבה דברים שהם מאוד מאוד פרטיים כאלה, מאוד... לא, אז אני לא מאמין בללכת כל הזמן ולהגיד, אני חושב שזה גם... יש משהו בלהגיד כל הזמן, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, זה כאילו... אם אומרים את זה פעם באיזה חצי שנה, שנה כזה, אני יודע, כשאומרים את זה לספיישל אוקייז'ן, זה יוצר איחוד, אם אומרים את זה כל הזמן, זה מתחיל להיות קצת, זה מתמסמס. אז אני חושב שזה יצא טוב, הפתיע אותך ככה, קטע כזה... שתדעי שזה אמיתי, זה לא בלוף. אני ממש מתרגשת לקרוא, וזה ביום שתרבות, דיברו איתי מיקה, אז יומיים אחרי זה את הזמנת אותי לערב הזה. וממש שמחתי שגם את הזמנת אותי, ושאני קוראת את אחד מהשירים שלך. אחד תוכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים, שליד לאה גולדברג. שני ילדים רכים רוצים לקפוץ ולשמוח, רוצים להיות נאהבים, לחבק. שני ילדים רכים רוצים לעשות מה שבא להם, רוצים שני הורים, מתפקדים. שני ילדים רכים לא רוצים אמא, חולה, רוצים הורים פנויים לצרכיהם. שני ילדים רכים רוצים סבתא כעוגן וביטחון, רוצים את סבתא. וסבתא? אז לא יכולתי לנשום אחרי שקראתי את השיר הזה. זה ישר זרק אותי לעבודה שלי. אני עובדת סוציאלית ומלווה משפחות אומנה. יש לי כמה משפחות ש... הסבתות בעצם הם האימהות, בהורות השנייה שלהם, וזה ישר זרק אותי לשם. וחשבתי עלייך בשיר הזה מאוד, על התקופה האחרונה, על מה שאת עוברת. ורציתי לשאול אותך, מה התשובה לשאלה בסוף? מה הסבתא הזאת מרגישה? איפה היא? בתוך כל הדבר הזה. התשובה היא בעצם במשפט של לאה גולדברג. איכה תאכל ציפור יחידה לשאת את כל השמיים. שאלת השאלות. הסיטואציה היא כזאת ש... הציפור הזאת חייבת לשאת, או רוצה, או מרגישה שהשמיים יושבים עליה. למזלי, עכשיו קצת יש הקלה. גלעד לקח הרבה יותר אחריות, ולא כל השמיים עליי עכשיו. אבל... אני גם חלק מהסיפור הזה, אני כולי בתוך ה... בתוך המשפחה, בתוך הילדים, בתוך ה... כל הסיטואציה. אני חלק מזה, ואני לא, אני לא חושבת שאני יכולה אחרת. אבל השאלה היא באמת. איך אפשר לסחוב את כל השמיים? לא, כולם בעסק. קודם כל, הילדים הם מקסימים. אז זה לא כל כך קשה להיות איתם. וכמו שאמרתי, גלעד לקח המון אחריות בזמן האחרון. כשהשיר הזה נכתב, מאיה עוד הייתה בחיים. והם היו מאוד עסוקים במחלה ובטיפול.
וכן, אמיצור וארנון הם... זהו. טוב, אז באווירה אופטימית זו... תודה רבה לכולם. אני רוצה מאוד להודות לאריק על ההגברה, לרכזות התרבות המדהימות, שבלעדיהן שום דבר לא היה זז, והם אפילו הקדישו לנו את הערב, להשקע כמובן, שלא נוותר עליך גם בעתיד, למשפחת עוגן, שינציחו את מה שהיה פה עכשיו, ובעיקר לכם, בשבילנו, לשמוע דעה של מישהו אחר על היצירות שלנו, זה תמיד מבט אחר, הסתכלות אחרת. אני חושבת שאני מדברת בשם כל חברי הסדנה, שזה באמת בשבילנו דבר מאוד מאוד חשוב. וכמובן, יקיר היקר מפז, שאין כמוהו. תודה רבה. מעילי הפשוט ופניו על הגשר, ליל הסתיו ושפתי הלכות מני גשר, כך ראית אותי ראשונה, התזכור. והיה לי ברור כמו שתיים ושתיים, כי אהיה בשבילך כמו לחם ומים, אוכל מים ולחם אליי תחזור. בעוניינו המר בעבור עוד חזן, גם למוות אתה קיללתני לא פעם, וכתפיי הקרות רעדו משמחה, כי היה לי ברור כמו שתיים ושתיים, שיובילו אותך בגללי בנחושתיים.